כל אחד צריך לדעת. אנחנו עם הנצח, אנחנו עם בעל הגאווה הכי גדולה בעולם, גאווה במובן החיובי שלו, לא במובן השלילי. אין גאווה כמו גאוותנו, אנחנו אמיתיים והולכים האמת עד הסוף. לא כמו הביידן הזה. זה שקר, כולו שקר. מביא פה ספינות לעשות לעצמו תפאורה. ופתאום עכשיו, לא, אני לא אתן לכם נשק. לך עם הנשק שלך, חבל שהבאת מההתחלה. למה חשבת שאנחנו נשענים עליך? ואני בחסדך פתחתי, לא כתוב אני בחסדו של ביידן פתחתי. לך הביתה. מי צריך אותך בכלל? מי ביקש ממך מההתחלה? לא מדובשך ולא מוקצך. אל תיתן ואל תחליט לנו מה יהיה פה במדינה. אנחנו צריכים את הדברים הללו? אנחנו צריכים להישען על הקדוש ברוך הוא. לא להגיד אחות לנו בבית המלך. כל המשענת שלנו, תדעו לכם רבותיי, אם היינו נשענים בקדוש ברוך הוא ולא, והוא לא היה עוזר לנו בנשק, מאיפה היה לנו נשק? מה שמאה אלף פצצות עשו, פצצה אחת הייתה עושה. אברהם אבינו הלך להילחם עם המלאכים. הוא לקח נשק מביידן? מי הביא לו נשק? הוא לקח חול! אמרו שעולם אין לי נשק. מה אני אקח? אני אקח חול. כשם שמישהו אמר לשמן וידלק, היא אומר לחול וידלק. היה זורק עליהם אפר קשתו. החול היה נהפך לקשתות, לחיצים, לבליסטראות. החול היה נהפך לחרבות וכידונים, והיה הורג בהם, חלה אותם. מי היה במלחמה הזאת? אברהם אבינו 318 איש מול מיליונים. והם מפרק את כולם. ויש דעה שאומרת, בכלל זה היה אברהם ואליעזר. 318 בגימטריה זה אליעזר. זה היה. זה רק חיצים, שני אנשים, פרקים מדינות. איפה יש דברים כאלה? אתה סומך עליי? אתה סומך עליי? אני איתך. סומך על ביידן? שייר איתו. אין לנו חברים. ידידת הנצח של ישראל, ידיד נצח, ידיד נפש, אב הרחמן, יש אחד. אין לנו ידידים. כל אחד עושה את האינטרס האישי שלו.